מכיוון שאנחנו לא יכולים לשבת כל היום מול המחשב או הקונסולה ולשחק משחקים, חשבנו שנספר לכם על משחקי המובייל המעניינים והמוצלחים יותר שיצאו בזמן האחרון. ככה תמיד יהיה לכם משהו מעניין לשחק בדרכים. אני גיא מגיימרספק, והנה 10 משחקי המובייל המומלצים של יולי 2017. אם אתם אוהבים משחקי לחיצה מהירים והאבקות, אתם תאהבו את WWE Tapmania. נכון, מדובר במשחק די פשוט שרוב מה שתעשו בו זה ללחוץ ממש מהר על המתפקים שמולכם, בתקווה להביס אותם, אבל איכשהו זה ממש ממש כיף. בעיקר כשאתם מצליחים להביס את אחד המתפקים המפורסמים יותר. לאורך המשחק תרוויחו קלפים שיוסיפו מתפקים חדשים לקבוצה שלכם עם כישורים ויכולות משלהם. האמת, גם אם אתם לא ממש בקטע של ההאבקות, אני עדיין חושב שתהנו מ-WWE Tapmania. תמיד יש תחושה של התקדמות והישג, והפעולה הפשוטה של ללחוץ ממש מהר עד שהאויב נופל, מספקת באופן מפתיע. אם אתם פחות בקטע של ההאבקות ולעייף את האצבעות שלכם ומחפשים משחק מכות שדורש יותר כישורים, Street Fighter 4 Champion Edition הוא כנראה הימור בטוח. הגרסה המקורית של Street Fighter 4 במובייל הייתה לא רעה בכלל, אבל היו לה כמה בעיות. Champion Edition מתקנת חלק מהן וגם מרעננת את הגרפיקה ל-HD. לא שזה מאוד עוזר, כי המשחק עדיין נראה לא מי יודע מה. הגרסה החדשה תגיע עם 25 דמויות, אבל חוץ מזה פשוט מדובר במשחק Street Fighter, אז אתם יודעים בגדול למה לצפות. המשחק זמין כרגע רק ל-iOS, אבל אמור לצאת בקרוב גם לאנדרואיד. Crusaders of Light מרגיש טיפה מיושן, אבל זה כנראה הדבר הכי קרוב ל-MMORPG בסדר גודל מלא שיש למובייל. יש בו את כל הדברים הבסיסיים שאתם מחפשים ממשחקי תפקידים אינטרנטיים, כולל PvE ו-PvP וצ'אט קולי. המשחק גם מפוצץ בתוכן, ככה שלא חסר מה לעשות בו. אתם יכולים להיות בטוחים שכמות התוכן רק תגדל, כי ככה זה עם מרבית משחקי האונליין היום. עוד דבר מגניב זה ששחקני אנדרואיד ו-iOS משחקים ביחד באותו עולם. יש עוד כמה בעיות שמפתחים צריכים להתייחס אליהן, אבל יש בו המון פוטנציאל, ואני ממליץ לכם לפחות לנסות אותו כבר עכשיו. ארקנויד, שאתם אולי מכירים אותו בתור שובר קירות או פופקורן, היה משחק בו אתם צריכים להרוס בלוקים עם כדור מקפץ. Space Invaders הוא משחק אקשן בו צריך לחסל שורות של חייזרים. אין הרבה במשותף לשני המשחקים האלה, אבל איכשהו ארקנויד vs Space Invaders עובד. המטרה היא יחסית פשוטה, להקפיץ את היריות של החייזרים חזרה אליהם ולהשמיד אותם. כל שלב נראה אחרת וגם דורש מכם לשחק את המשחק טיפה אחרת, מה שדי מגניב. יש גם כוחות מיוחדים וכמה סוגי אויבים שהופכים את המשחק לעוד יותר מגוון. אם אתם אוהבים משחקי ארקייד קלאסיים, שווה לכם לנסות את השילוב המעניין הזה. Leap On הוא משחק פשוט וממכר. אנחנו משחקים כדור לבן וכל המטרה שלנו היא לקפוץ על כדורים לבנים אחרים ולהגיע כמה שיותר גבוה. כמו שאמרתי, זה נשמע פשוט, אבל השילוב של השליטה הקלה, המוזיקה הקצבית והרצון להגיע גבוה יותר ויותר, הופכים את המשחק הזה לכזה שקשה לעזוב. אולי לא תשחקו בו שעות על גבי שעות, אבל Leap On הוא מסוג המשחקים האלה שתמיד חוזרים אליהם כשרוצים לחוות משחק סלולרי שהוא פשוט, מהיר ועשוי ממש ממש טוב. אם אתם מחפשים משהו קצת אחר, Galaxy of Pen and Paper הוא משחק התפקידים בשבילכם. זה משחק על לשחק משחקים, קונספט שאני באופן אישי תמיד אוהב. אנחנו משחקים קבוצה של חנונים משנות ה-90 שמשחקים משחק תפקידים מדע בדיוני. אנחנו שולטים בשחקנים, אבל לא בדמויות שלהם. זה אומר שאנחנו בעיקרון מחלקים את הפקודות, אבל דברים כמו זריקת קובייה עדיין משפיעים על מה שקורה על המסך. למשחק יש מערכת קרב מבוססת אורות, כמו במשחקי תפקידים קלאסיים, והפיקסל ארט נראית מצוין. Galaxy of Pen and Paper הוא משחק תפקידים עמוק עם מנגנונים מורכבים שעובד נפלא על מובייל, וזה משהו שלא נתקלים בו כל יום. Mini DayZ זה בדיוק מה שאתם חושבים, משחק פיקסל ארט של DayZ, והוא אפילו רשמי. זה משחק הישרדות עם מפה שנוצרת באופן רנדומלי כל פעם שמתחילים מחדש. צריך להסתובב במפה, למצוא אוכל וציוד, ובגדול, לשרוד. החיסרון הבולט של המשחק הוא שאין בו מולטיפלייר, אז אי אפשר לשחזר את הרגעים המטרידים שחוויתם בזמן ששיחקתם DayZ המקורי. למרות זאת, המשחק ממש מאתגר, וכן יש דמויות שנשלטות על ידי המשחק שיכולות לעזור לכם או לנסות להרוג אתכם. אם אתם לא בקטע של מולטיפלייר, אז יש כאלה שטוענים שמיני DayZ טוב יותר מהמקורי, אבל אני אתן לכם להחליט. נמשיך את רצף הרטרו שלנו עם סופר סמוראי רמפייג'. מדובר במשחק עקוב מדם עם גרפיקת רטרו יפהפייה וגיימפליי מהיר ומאתגר. כמו שבטח ניחשתם מהשם, אנחנו משחקים סמוראי שנלחם בגלים אינסופיים של אויבים בשלושה עולמות שונים. השליטה במשחק פשוטה, ודורשת רק להחליק את האצבע לכיוון שאתם רוצים שהסמוראי יכה בו. אבל למרות הפשטות, תצטרכו להיות מדויקים ומהירים אם אתם רוצים להחזיק מעמד מול כל האויבים, ולהגיע לניקוד גבוה מספיק כדי לעבור שלב. סופר סמוראי רמפייג' הוא מסוג המשחקים האלה שתרגישו שאתם משתפרים בהם כל הזמן. הוא מאמן גם את האצבעות שלכם וגם את המוח, ולראות את האויבים שלכם מתפרקים לחתיכות, זה רק בונוס. Futurama Worlds of Tomorrow לא נמצא ברשימה הזו רק בגלל שאני מעריץ גדול של הסדרה. הוא פה כי הוא באמת משחק כיף ומצחיק.
המשחק נכתב על ידי יוצרי הסדרה, וגם השחקנים חזרו לעשות את הקולות של הדמויות, מה שגורם למשחק להרגיש ממש חלק מהסדרה. גם הגיימפליי לא רע בכלל. זה משחק הרפתקה ובנייה שמשלב קרב סטייל פיינל פנטסי, רק פשוט יותר. אם יצא לכם לשחק את המשחק המקביל של פמילי גיא, תדעו שפיוטשרמה הרבה יותר מוצלח ממנו. הוא עושה כל מה שמשחק מובייל צריך לעשות. הוא משעשע, נותן לכם את האפשרות לשחק ולהתקדם בחינם, ומעביר בקלות נסיעות ארוכות ברכבת. מומלץ בחום לחובבי הסדרה, והאמת גם לאלה שלא, זה פשוט משחק מוצלח. אחרון חביב, The House of Da Vinci, הוא משחק הרפתקה ופאזלים תלת ממדי. תחשבו עליו כשלב הבא של משחקי הבריחה כמו The Room. העובדה שמדובר בבית שלם ולא רק בחדר או שניים, יוצרת הרגשה של התקדמות משמעותית לאורך המשחק. גם הפאזלים מתוחכמים יותר ממה שבדרך כלל מוצאים במשחקים כאלה, אז כמובן שהרבה יותר כיף לפתור אותם. The House of Da Vinci מסמן את הכיוון שז'אנר הפאזלים מתקדם אליו, ואלה חדשות מצוינות למעריצים. גם המשחק הזה זמין כרגע רק ל-iOS, אבל יגיע בקרוב גם לאנדרואיד. אז אלה הם משחקי המובייל הגדולים והמעניינים שיצאו חודש שעבר. אם יש משחק שאתם ממליצים עליו, תכתבו לנו בתגובות, ואם אהבתם את הוידאו, תעשו לנו לייק. כמובן, תירשמו לערוץ, ונתראה בוידאו הבא.